ראשון. נא למלא את הכוסית.
12 שתיה, 11 תוכניה, 10 תוכניה, 9 יחי לידה, 8 ימומילה, 7 ימי שתה, 6 סימי משנה, 5 חודשי תורה, 4 אמהות, 3 אהבות, 2 אלוהות נברים, 1 אלוהינו אלוהים. 13 אני יודע, 13 אני יודע, 13 מגדיה, 12 שתיה, 11 9 יחי לידה, 8 ימי מילה, 7 ימי שתה, 6 סמלי משנה, 5 חודשי תורה, 4 אמהות, 3 אהבות, 2 אלוהות נברים,